ברוכים הבאים לאסותא. קיבלתם הפניה לבדיקת CT? בסרטון זה נכין אתכם לבדיקה, כך שכל התהליך יהיה לכם ברור ופשוט. בבדיקת ה-CT מציגים את אברי הגוף באמצעות קרני רנטגן. הבדיקה נועדה להבחן מחלות ומצבים רפואיים שונים, ויש לה תועלת רבה בקביעת הבחנה והמשך טיפול. לנשים בהיריון מומלץ להימנע מבדיקה זו. יום הבדיקה הגיע. לפני הבדיקה יהיה עליכם למלא שאלון רפואי. בשלב זה תתבקשו להסיר תכשיטים ולרוקן את הכיסים מהעצמים התחתיים. בחלק מבדיקות הבטן תתבקשו לשתות חומר ניגוד בהדרגתיות במשך כשעתיים. חומר זה עלול לגרום נציות רכות, תופעה שתחלוף מאליה. הבדיקה תהיה בשכיבה ותארך כ-5 דקות. לעתים תתבקשו לפשוט פריטי לבוש והרנטגנאי יחסה אתכם בסדין למען פרטיותכם. המיטה שעליה תשכבו תנוע אל תוך מצלמת המכשיר וישמעו קולות צילום. במהלך הבדיקה הרופא והרנטגנאי ישמעו אתכם וישגיחו עליכם דרך חלון חדר הבקרה. חשוב להישמע להנחיות הנשימה. אם אינכם חשים בטוב, פשוט תרימו יד והרנטגנאי יפסיק את הבדיקה. חשוב שתדעו, את תוצאות הבדיקה מפענח רק רופא רדיולוג ולא רנטגנאי. זהו, סיימתם את הבדיקה. כחצי שעה לאחר סיום הבדיקה, תקבלו במזכירות דיסק עם צילומי הבדיקה. לאחר הפענוח, תוצאות הבדיקה ישלחו בתוך כמה ימים אל הרופא המטפל. במקביל, תוכלו לבחור כיצד לקבל את התוצאות, עליכם בדואר או באזור האישי שבאתר אסותא. חשוב שתיגשו אל הרופא המטפל כדי לקבל הסבר על התוצאות. לעתים, הבדיקה מצריכה שימוש בחומר ניגוד המכיל יוד שמוזרק לווריד תחת השגחה רפואית ומסייע רבות ביכולת האבחון. אם אתם שייכים לאחת הקבוצות הבאות, חשוב שתיוועצו קודם ברופא המטפל. חולים באסתמה, חולי סוכרת המטופלים בתרופות, סובלים מאי ספיקת כליות, בעלי פעילות מוגברת של בלוטת התריס, או נבדקים שמתוכנן להם טיפול ביוד רדיואקטיבי. מי שיש לו אלרגיה ידועה ליוד או סובל מאסתמה, צריך לבצע הכנה מראש של נטילת תרופה ייעודית. לפני הבדיקה, תפגשו רופא או פרמדיק לשם הכנת הווריד להזרקה. יש לציין כי במהלך הזרקת חומר הניגוד תיתכן תחושת חום, אלרגיה קלה, אי נוחות באזור ההזרקה, בחילה או טעם מריר. כל אלה יחלפו מעליהם. במקרים נדירים מאוד, עלולה להתפתח תגובה קשה, כגון קוצר נשימה, הפרעה בהכרה או פגיעה במערכת הלב. הצוות הרפואי שלנו ערוך לטפל מיד בתופעות אלה. אם הייתה לכם בעבר תגובה אלרגית לחומר ניגוד, חשוב שתעדכנו אותנו. לאחר הבדיקה, תתבקשו להמתין 20 דקות נוספות כדי לוודא שאתם מרגישים טוב. מאחר שהיוד מופרש מגופכם על ידי מערכת השתן, חשוב להרבות בשתייה. במקרים נדירים מאוד, תיתכן תגובה מאוחרת להזרקה. אם אינכם חשים בטוב לאחר הבדיקה, פנו מיד לקבלת טיפול רפואי. אם את מניקה, דעי כי אין הנחיות האוסרות על הנקה לאחר הבדיקה. עם זאת, יש נשים שבוחרות להפסיק להניק במשך 24 שעות לאחר מועד ההזרקה. אנו באסותא מאחלים לכם הצלחה בבדיקה ובריאות שלמה ואיתנה. כל אנשי הצוות עומדים לשירותכם בכל שאלה. אסותא, מעניקים חוויית בריאות אחרת.